אז נעים מאוד. אז כמו שאמרנו, אני דניאל מכניק. אני מייסד וה-CTO של חברת Outburn. הרקע שלי הוא כ-15 שנה באינטגרציה של מערכות מידע רפואיות, ארכיטקטורת נתונים ואינטגרציה. אני גיליתי את פייר לפני פחות או יותר 4 שנים, וצללתי די לעומק. הייתי אז די לבד פה בסיפור הזה בארץ, עוד לפני שפייר הפך להיות Buzzword במדינת ישראל. ודי מהר הבנתי ש קודם כל את הפוטנציאל, הפוטנציאל היה מאוד ברור, ואני תכף אסביר לכם איך אני רואה את זה, אבל גם את האתגרים. זאת אומרת, מהר מאוד הבנתי, אוקיי, אפשר לעשות גם פייר לא נכון או לא טוב, או בצורה שלא תביא את התועלות שהוא נועד להביא אותם. אני חושב, אחר ויש לי רבע שעה להרצאה הזאת, אז אני בחרתי באמת להתמקד בנושא הזה, זאת אומרת, איך להתייחס לפייר נכון ולהטמיע אותו נכון, כדי שהוא בסופו של דבר ישיג את המטרה שלשמה הוא נולד. אז מאז שהקמתי את Outburn, אנחנו הפכנו לחברה המובילה בהטמעת פייר, אנחנו מעורבים ומלווים את רוב פרויקטי פייר בארץ. אנחנו בסופו של דבר גם שותפים להגדרת התקן הישראלי, על מה שנקרא Israel Core, ידברו על זה אחר כך, אני לא אתעמק בזה עכשיו. אז קודם כל, מה זה בעצם פייר? אנחנו מדברים על תקן פתוח לאינטרופרביליות. המילה אינטרופרביליות, כמו הרבה buzzwords אחרים בתעשייה, קיבלה כל מיני משמעויות, שאולי התרחקו טיפה מהמשמעות המקורית שלה, אז חשוב לי שנייה להגדיר בדיוק מה זה אינטרופרביליות. אז אנחנו מדברים על היכולת של מערכת לעבוד עם מערכות אחרות, בהווה ובעתיד, ללא מגבלות. זה האידיאל, זה המטרה של אינטרופרביליות. מה שחשוב לחדד זה שזה בעצם, זה שונה מאינטגרציה, זה לא אותו דבר. למעשה, זה הראשי תיבות של FIRE, Fast Healthcare Interoperability Resources, וזה לא Integration, ו-Fast זה מילה שהיא מאוד מאוד חשובה פה, זאת אומרת, המטרה היא גם שכל הסיפור הזה יהיה מהיר, נשיג אינטרופרביליות מהירה, ואני אחדד גם את זה, איך מגיעים למקום הזה. וכמובן הוגים את זה פייר, אם עוד לא תפסתם, זה חשוב, זה חלק מהסטנדרט, הוא מגדיר שאומרים פייר. אז מה בעצם ההבדל? למעשה אינטגרציה זה תהליך, זה תהליך שבו אנחנו לוקחים שתי מערכות שמדברות שפות שונות, יש להם מבנה נתונים שונה, מסתכלות על העולם בצורה שונה, ואנחנו בעצם מגדירים ובונים איזשהו גשר ביניהם שמאפשר להם להחליף ביניהם מידע. למה זה תהליך? כי תמיד נדרש איזשהו מסע ומתן, הוא תמיד מאוד מאוד ספציפי לאותם צמד מערכות שאנחנו מנסים לחבר. מה שנגדיר זה מה שיהיה, זאת אומרת פונקציונליות סגורה, אנחנו נצטרך לעשות איזושהי אדפטציה או במערכות עצמן בשביל לאפשר את זה, או בעצם לשים איזשהו מתווך, איזשהו מדיאטור, מתווך גם, אפשר להתייחס לזה, תמיד נדרש איזשהו מדיאטור, גם השלב האנושי הזה שבו צריך לשבת, לעשות מסע ומתן ולהגדיר מה בדיוק יעבור בממשק, ומי מתגמש למודל נתונים של מי, או איזה מודל נתונים ביניים אנחנו מגדירים בשביל התעבורה הזאת, כל התהליך הזה הוא בעצם נמצא כבלוקר בדרך ליכולת של המערכות להתחבר. ופרופסור רוני גמזו הזכיר את אופק איתן, אז שימו לב ששם יש לנו באמת איזשהו תווך, תווך שהכל צריך לעבור דרכו, המערכות לא מדברות ישירות אחת עם השנייה, יש תווך מרכזי, זה בעצם אינטגרציה, ובסופו של דבר זה ריאקטיבי, כלומר כשמגיע הצורך, יש לי שתי מערכות, אני בוחן אותן, אני תופר להן פתרון, וזהו, זאת אומרת, אני לא יכול לתפור מראש, לחשוב איך אני אייצר אינטגרציה לאיזושהי מערכת עתידית. וזה בעצם לב ההבדל בין אינטגרציה לאינטרופרביליות. אז אם נסתכל על זה, על מה זה אינטרופרביליות, בעצם באינטרופרביליות אין צורך באינטגרציה. כי מלכתחיל המערכות נבנות ככה שהן מדברות באותה שפה. יש להן שפה משותפת, יכולות להעביר ביניהם מידע באופן ישיר ללא מתווך. הפונקציונליות היא פתוחה, זאת אומרת, אנחנו לא תפרנו את זה רק ל-use case כזה או אחר, אלא בעצם אנחנו מנסים להשיג איזשהו אוסף של יכולות, שבשילוב שלהם אפשר להשיג דברים שאנחנו אולי לא יכולים לדמיין אפילו היום. אנחנו, אם המערכת שלנו היא אינטרופרבילית, אז למעשה אנחנו לא צריכים לעשות שום אדפטציה ושום מסע ומתן בשביל לחבר אליה מערכת אחרת.
אין לנו מתווך, ופרואקטיב, כלומר, כמו שאמרתי, אנחנו מראש תומכים בדברים שאנחנו עדיין לא יודעים מה הם ומתי הם יגיעו. אז זה, כמובן, שוב, זה אידיאל, ולוקח זמן להגיע לזה, והמערכות שלנו מאוד רחוקות משם, וכמובן שאין איזה ציפייה שכולם יעשו עכשיו החלפה טוטלית של כל המערכות. אבל כן חשוב שהמטרה הזאת תהיה תמיד בראש כשאנחנו מטמיעים פייר, כדי לא להגיע למצב שאנחנו מטמיעים, בעצם עושים את אותו דבר כמו שאנחנו עושים היום, רק יש לזה איזה שם אחר. אז שוב, מה המטרה בסופו של דבר? למה זה נורא חשוב, האינטר-אופרביליות הזאת? ולהוריד את המתווכים ולהפחית את הזמני אינטגרציה. אז למעשה השקף הזה, לדעתי, מייצג את זה בצורה הכי טובה, והוא לקוח מהאתר של פייר, מהספציפיקציה, והוא בעצם מדבר על ה-disruption המיוחל שעומד לקרות במערכת הבריאות ברגע שתהיה אינטר-אופרביליות. הוא מדבר על ההתכנסות של כל מיני תחומים, וכמו שקרה לריטייל וכמו שקרה לתחום התקשורת, בסופו של דבר כל הפרדיגמה של השוק אמורה להשתנות בעקבות חידושים טכנולוגיים. המפתח בשביל להגיע לשם הוא באמת האינטר-אופרביליות, היכולת של כל האזורים השונים שנושקים למערכת הבריאות, וכמובן מערכת הבריאות עצמה, לדבר באותה שפה ולהחליף ביניהם מידע ללא חיכוכים וללא תהליכים מייגעים של מסעי ומתן. בעצם אנחנו נשיג ככה איזושהי התכנסות של הרבה מאוד תחומים של הביולוגיה ושל הטכנולוגיה, ואנחנו בסופו של דבר הפרדיגמה תשתנה מרפואה ריאקטיבית לרפואה פרואקטיבית. והדבר הזה נמצא בתוך הספציפיקציה של פייר מסיבה מאוד פשוטה, שגם פייר באים ואומרים, תקשיבו, לא באנו להגדיר API, המטרה שלנו היא לא להגדיר ממשקים, המטרה שלנו היא להשיג מהפכה, היא לזרז את הדיסרפשן הזה, שכולנו מחכים שהוא כבר יקרה, כולנו יודעים איך אנחנו חיים בעידן מאוד טכנולוגי, ומצד שני אנחנו כל פעם מופתעים מחדש מהקשיים שיש לנו להשיג כל מיני דברים פשוטים, כמו איסוף מידע בזמן מגפה, כל מיני דברים כאלה שפתאום אנחנו אומרים איך אנחנו בשנת 2022 כבר, ואנחנו מתקשים נורא עם הדברים האלה. אז המפתח הוא באמת אינטר-אופרביליות. אז קצת נצלול לעומק. למעשה, אנחנו חיים בעולם שהוא מבולגן, וזה, מערכת הבריאות היא לא שונה, וזה בסדר גמור, וזה טבעי, הדברים הם מורכבים, אם אנחנו מסתכלים על המערכות הקיימות, אם אנחנו מסתכלים לדוגמה על בית חולים או על קופת חולים, אז המידע יושב בכל מיני מערכות, אז המידע של המטופל במערכת אחת, ואולי התרופות במערכת אחרת, והמעבדה, או סוגים שונים של מעבדות, כל מעבדה בעצם היא בפורמט אחר ובמקום אחר, ואני צריך לעשות מאמץ נפרד, בשביל לגשת לכל פיסת מידע, ועוד מאמץ בשביל להבין את המידע הזה, ולעשות בו סדר ולהפיק ממנו תובנות. כל הבלגן הזה הוא טבעי, אבל הוא מקשה על חידושים. הוא מקשה עלינו להוסיף פיצ'רים חדשים למערכות, מקשה עלינו לשתף מידע, מקשה על המערכות לדבר ביניהם, ומייקר מאוד בעצם את כל התהליך הזה של מתן שירותי בריאות. ולכן פייר בא, וכמו הרבה טכנולוגיות אחרות, הוא עושה אבסטרקציה. למעשה, איזשהו כיסוי שבא ומראה לעולם שבחוץ, כאילו הכל פשוט. כאילו, עזבו את כל הבלגן שיש מתחת למכסה המנוע, זה לא מעניין אתכם שהמידע הדמוגרפי פה, ומידע התרופות פה והמעבדות שם, אנחנו מסדרים את זה כלפי חוץ, ותראו איזה יופי, יש מטופל ויש לו תוצאות מעבדה והכל מחובר אחד לשני ואפשר לשלוף ואפשר לעשות על זה מניפולציות ופתאום הכל נורא קל ויפה ויש הרבה דוגמאות לאבסטרקציות כאלה שאפשרו התקדמות טכנולוגית. אם אנחנו מסתכלים על עולם המחשוב, אז אנחנו עובדים עכשיו עם מחשב והוא מעביר וידאו וטקסט ותמונות ובתכלס למחשב אין מושג מה זה, המחשב הוא בלגן טוטלי של דברים שאנחנו לא, רובנו לא מבינים בהם, הוא בסופו של דבר בסך הכל מייצג 0 ו-1, ומאוד מאוד מורכב להבין את הקשר בין האפסים והאחדים האלה לבין מה שאנחנו עושים עם המחשב, אבל בזכות האבסטרקציות והשכבות השונות, והממשקים השונים שנבנו על כל רכיב, אז אנחנו כבר לא צריכים להתעסק בזה, ואנחנו שוכחים שיש דיסק מגנטי מסתובב בפנים, וזה בכלל לא מעניין אותנו וזה לא משנה. אז זה הנושא של אבסטרקציות, גם מכוניות, בסופו של דבר מערכת מאוד מאוד מורכבת, עם הרבה מאוד רכיבים, אבל אנחנו בסך הכל מתעסקים עם ההגה, ידית הילוכים, כמה מכוונים, כמה כפתורים, והכל בסדר, העולם פתאום נורא פשוט, ונורא קל לתפעל אותו. והדבר הכי חשוב פה הוא שמי שעוסק בחדשנות, ברגע שמפשטים עבורו את העולם, אז הרבה יותר קל לו להתעסק בחדשנות עצמה, הוא לא צריך להתעסק בכל אותם
מסעים ומתנים מפרחים בשביל להתחבר לכל דבר, וכל פעם להתאים את הפתרון שלו לפתית שלג הייחודי שנמצא מולו. בסופו של דבר, כל היופי באבסטרקציות זה שאני יודע מראש איך, מה תהיה, יש כאילו חוזה מסוים, אני יודע איך המערכת אמורה להתנהג, אני יודע מה כל כפתור עושה, מה כל ריסורס בפייר זה נקרא, כל ישות מידע, מה היא מייצגת ואיך היא נראית, ואני יכול לצפות את ההתנהגות בעקבות פעולות שאני אעשה אל מול המערכת, ולכן אני יכול לבנות פתרונות במנותק וללא תלות מארגון כזה או אחר, ואחר כך לקחת את הפתרון הזה ולהטמיע אותו איפה שאני רוצה, בקלות יחסית. גם האינטרנט הוא ככה, כלומר מי שהמציא את הפייסבוק או את יוטיוב לא היה צריך להמציא את האינטרנט, והוא גם לא בכך צריך לדעת אפילו איך האינטרנט עובד ומה השרתים שבהם הזה, וגם אנחנו כשאנחנו משתמשים באינטרנט מקלידים כתובת ונפתח לנו אתר, זה עוד סוג של אבסטרקציה. ואני רוצה לתת עוד דוגמה מהחיים המאוד פשוטים שלנו, וזה ברזים. ברז הוא אבסטרקציה, בסופו של דבר יש בינינו לבין הברז איזשהו הסכם מאוד מאוד פשוט, אני פותח אותך, יוצאים מים נקיים, אני לא יודע מאיפה הם באו, לא יודע איפה הם עברו, איפה יש מיכל מים, איפה יש מתקני תיאור, כל הדברים האלה מוחבאים ממני, ואני בסופו של דבר מצפה מהברז פשוט לעבוד כשאני פותח אותו, ובדרך כלל זה מה שקורה, אני יכול לחבר אליו עכשיו מדיח, או לחבר אליו תמי ארבע, והכל בסדר, הכל עובד מול כל ברז בעולם. אבל, איפה הטריק? איפה הקאץ'? כמו שאמרתי, אפשר לעשות פייר לא נכון, ופה אנחנו נוגעים באיזשהו חוק שקבע אותו אחד מהמקימים של Stack Overflow, שהוא נקרא The Law of Leaky Abstractions. הנוסח של החוק הזה הוא All Non-Trivial Abstractions Leak. ופה יש לי דוגמה ממש מהחיים שלי, הבניין הזה בפלורנטין זה הבניין שאני גר בו, לפני 4 שנים כל הבניין נהיה חולה, ולמעשה התחלנו לבדוק מה קורה, אני אגב הכלבים שלי לא היו מוכנים לשתות מהמים, זה היה סימן ראשון למה בדיוק קורה פה, ולמעשה הסתבר שזרם לנו ביוב בתוך המים, איך זה קרה? בתכנון, מאחורי הקלעים, מתחת לאבסטרקציה, יש איזשהו מיכל מים, מיכל מאגר מים, והעבירו מעליו את הצינור ביוב. ואז הייתה איזושהי נזילה בצינור ביוב, זיהם לנו את מיכל המים, ופתאום ההסכם הנורא פשוט שלנו מול הברז נשבר, ופתאום נחשף אלינו אותו תכנון לקוי, בעצם נחשף אלינו וגם פגע בבריאות שלנו. היו לא מעט מאושפזים, ויש גם תביעה מול החברה, שמתנהלת עד היום. אז הדבר הזה הוא דוגמה שאני חושב שהיא מראה מאוד יפה, שלא תמיד אפשר את כל הבלגן ואת כל הטעויות בתכנון להסתיר על ידי אבסטרקציות. זאת אומרת, גם אם אנחנו נעשה עכשיו פייר מאוד מאוד יפה, אבל אם בכלל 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 לא ננצל את ההזדמנות לראות איפה אפשר לשפר את המערכות שלנו מבפנים, אז יכול מאוד להיות שיהיו לנו כל מיני תקלות מוזרות, אין לי זמן לצלול לזה עכשיו, אני יכול לתת המון דוגמאות איך בפייר פתאום מטופל עלול לקבל מידע של מטופל אחר, בגלל יישום לא נכון של הכל. אז זה בעצם הדבר החשוב שגם בשבילו הקמתי את Outbound, בשביל לוודא שמי שמטמיע פייר יעשה את זה נכון, כדי שלא יהיו לנו נזילות כאלה, שבסופו של דבר יכולות לעשות נזילים מאוד מאוד גדולים, ובשביל שבאמת נשיג, את האינטרופרביליות המיוחלת, ונגיע לאותו disruption מיוחל, ולא רק נעשה פייר, כי יש רגולציה, או כי זה buzzword. אז מצד אחד אני אומר, שצריך אולי לשנות קצת המערכת, לחשוב קדימה, וזה מפחיד, ואנחנו לא רוצים לעשות זה, אנחנו רוצים פתרונות כמה שיותר קלים ופשוטים, אז בואו ננסה ככה לאזן בין השיקולים האלה. יש את הגישה שאומרת, אוקיי, אין בעיה, פייר זה, אני אממש את זה ברגע שיהיה לי רלוונטי, יגיע ה-use case, יגיע הסטארט-אפ נגיד המיוחל, או האפליקציה המיוחלת שאני רוצה להתחבר אליה, ואז אני אתפור מול הממשק בפייר. אז צריך לזכור, זו גישה שהיא מקובלת לחלוטין, והיא ממש ממש בסדר, רק אפשר גם להגיע לאינטר-אופרביליות בלי לחכות לאותו use case. זאת אומרת, אפשר להיות פרואקטיביים, אפשר להכין את המערכת לאותו use case שיגיע. לשיקולכם, מתי ואיך לעשות את זה, אבל ההמלצה שלי היא כן, להתחיל לחשוב על זה לפני ולא לחכות ל-use case. וצריך לזכור, הרבה פעמים ה-use cases נולדים אחרי שאפשרנו את האינטר-אופרביליות. כלומר, יכול מאוד להיות
שבגלל אותו בלגן במערכות היום והקושי לעשות אינטגרציה, אז יש כל מיני use cases שאף אחד לא משקיע בלפתח אותם, אבל ברגע שידעו פתאום שיש ממשק אחיד שכל הבתי חולים הופכים בו, ואפשר דרכו לחלץ את הבדיקות מעבדה ואת התרופות ואת הביקורים והיסטוריית המחלות של המטופל, יכול מאוד להיות שיוולדו use cases חדשים. אז זה פה, זה העניין של הביצה והתרנגולת. אם רק נחכה ל-use cases, יכול להיות שגם ה-use cases לא יגיעו. אז צריך להיות קצת פרואקטיביים, לדחוף לאינטר-אופרביליות, לאזן את זה אל מול זה שכן, יש, אולי אנחנו רוצים להתאים את זה, לא לראות לכל הכיוונים, להתאים את זה ל-use cases הרצויים, אבל גם תמיד שאוף לעשות קצת יותר ולאפשר קצת יותר כדי שיגיעו עוד use cases ויתפתחו עוד יכולות. אז באמת, זאת אומרת, אפשר ללכת על הגישה הזאת, יגיע אותו use case, אבל בואו ננצל את ההזדמנות ונמנף את זה, נבוא ונפתח בצורה שהיא מאפשרת עוד קצת יכולות מעבר למה שנדרש על ידי ה-use case הזה, כי בסופו של דבר ה-use case הבא כנראה ייהנה מהם. וקצת לתכנן קדימה, זאת אומרת, לחשוב על הארכיטקטורה שלנו, לחשוב על, על אולי נקודות מסוימות במערכות שאנחנו רוצים לשפר, ולהשתמש בפייר כמנוע לדחוף את הדבר הזה. אנחנו רוצים שיהיה קל, בעצם זה החלק החשוב, שיהיה קל להרחיב את הפונקציונליות של הממשקים שאנחנו עושים בפייר, ובשביל זה נדרשת חשיבה אסטרטגית וחשיבה על ארכיטקטורה שהיא מעמיקה. לא להתייחס לזה כבסך הכל ממשק שאנחנו תופרים בשביל צרכים נקודתיים. אז פייר טוב לעומת פייר רע, ניסיתי ככה לרכז את זה בשקף אחד. אז פייר טוב הוא פרואקטיבי והוא מונע דאטה, זאת אומרת אני רואה מה הדאטה שיש לי, אני יוצר סביבו אינטר-אופרביליות, ולא לא בעצם בצורה ריאקטיבית, מחכה כל פעם ל-use case, ואז מבין איזה אתגרים יש לי סביב ה-use case הזה, ואז האינטגרציות עוד יתערכו עוד יותר ממה שהם היום. אנחנו צריכים לנסות, כמו שהזכרנו את חוק ה-leaky abstractions, to trivialize the abstraction, לנסות איפה שאנחנו, המרחק בין מודל הנתונים הפנימי שלנו, הוא מאוד מאוד גדול, אל מול מודל הנתונים של פייר, אולי שווה לנו לעשות קצת התאמות, באופן שבו אנחנו מנהלים את המידע, כדי שהאבסטרקציה תהיה יותר טריוויאלית. מזכיר שוב, שלא ינזל לנו בטעות ביוב במי השתייה. צריך לשאוף, כמו שאמרנו, לאינטר-אופרביליות, ולא רק לאינטגרציה. ואני חושב, אחד הדברים הכי חשובים זה לערב את הביזנס. זאת אומרת, לא להתייחס לפייר כאירוע טכנולוגי בלבד, שהטכנולוגים יפתרו. זה לא איזה משימה שנותנים למהנדס טוב, תעשה לי פה ממשק בפייר. צריך מעורבות של הביזנס, במיוחד באותם אזורים שיש מרחק גדול בין איך שפייר רואה את העולם, לבין איך שבאמת העולם נראה אצלנו פנימית במערכת. צריך לגשר פה על הדברים, והגישור הזה הרבה פעמים הוא נוגע בסמנטיקה של, של נתונים רפואיים, הוא נוגע בקידודים שונים, שיש לנו המון קידודים בארץ שהם לא סטנדרטיים, כל ארגון ממציא קידודים שלו, ואנחנו צריכים בעצם לתרגם אותם לקידודים סטנדרטיים, כגון סנומד, ICD, והדברים האלה הם פעולות עסקיות, הם לא פעולות טכנולוגיות בלבד, והרבה פעמים בתרגום בין קודים עולות סוגיות עסקיות מאוד מעניינות, תערבו את הביזנס, הטכנולוגים לבדם לא יוכלו לעשות פייר כמו שצריך. ולהבדיל, פייר רע, כמו שאני מתייחס לזה, הוא יטטה את כל הבלגן מתחת לשטיח, יגיד זה בסך הכל ממשק, לא משנה מה קורה בפנים, אני תמיד יכול לחשוף ממשקי פייר כלפי חוץ, זה בסך הכל API, כמו כל API אחר, ובסך הכל מאמץ טכנולוגי. אז כל האמירות האלה, זה מה שמייצג לדעתי את ההתמעה הלא נכונה של פייר, שבעצם לא תביא לאינטר-אופרביליות. אז איפה להתחיל? עכשיו שקודם כל צריך להתחיל עכשיו. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על disruption, אז בכל שוק שעבר disruption, מי ששמרן, שזה הרבה פעמים הגופים הכי הכי גדולים, אלה שבטוחים שלנצח הם ישלטו בשוק, הם שמרנים והם מחכים לראות מה קורה, ואז הם מאחרים את הרכבת ונשארים מאחור. אם אנחנו לא רוצים להישאר מאחור, אנחנו צריכים להתחיל עכשיו. למרות שהסטנדרט מתפתח, ולא הכל סגור עד הסוף, ויש דברים שאולי אתם תהיו הראשונים שעושים בפייר, תתייחסו לזה כהזדמנות להוביל ולעצב את הסטנדרט, ולא כאיזושהי סיבה לחכות ולהישאר מאחור, כי יהיה מאוד מאוד קשה להדביק את הפער אחר כך. כמו שאמרתי, תערבו את הביזנס, כמה שיותר מהר וכמה שיותר עמוק, זה צריך לעניין אותם גם, אפילו שזה כאילו טכנולוגיה,
זה, אני חושב, נוגע באזורים שהם מכאיבים לכולנו, גם כמטופלים וגם כמטפלים וגם כעובדי מערכות מידע וגם כרופאים, וזה לא משנה מה אנחנו ובאיזה כובע אנחנו. אני חושב שאפשר למצוא את הדרך איך פייר יעניין אותנו ולעשות אינגייג'מנט, כדי שכולם ישתפו פעולה במאמץ הזה. תגדירו צוות פייר שמוביל פייר בארגון שלכם, זה חשוב. יש פה מה ללמוד, יש פה במה להעמיק, כדאי שיהיה כבר את הצוות הזה. תתחילו למפות ולתייג את נכסי הנתונים שלכם, את הדאטה שלכם. תתחילו לחשוב איפה יש את הדאטה בעל הכי הרבה ערך עסקי, ולפי זה תתחילו לבנות את התוכנית עבודה שלכם. זה בשילוב עם ה-use cases שאתם אולי רוצים להטמיע, ובשילוב עם האסטרטגיה העסקית. אתם יכולים ככה לבנות איזשהו work plan ארוך טווח, שבהדרגה המערכת שלכם או המערכות שלכם יהפכו להיות אינטר-אופרביליות. אני אשים לב שיש לך עוד 3 דקות, ויש עוד שאלות שהצטברו בינתיים. אז אוקיי, תודה. תודה על התקשורת, בסדר, לקראת סיום. תנסו לזהות איפה יש באמת בעיות פוטנציאליות שהופכות את האבסטרקציה ללא טריוויאלית, וזה הרבה פעמים נוגע בקידודים, כמו שהזכרתי קודם, וזה נוגע בישויות שאולי לא קיימות אצלנו במערכת. פייר מגדיר את הישות, אצלנו היא לא קיימת כישות, ואז אין לה מזהה. כל מיני דברים כאלה יכולים לסבך את הפתרון, כדאי לזהות אותם מראש ולחשוב על פתרונות יצירתיים לפתור אותם. תתחילו להטמיע טרמינולוגיות סטנדרטיות מעתה והלאה, כי כל דבר שאתם עושים בסוף תרצו לתרגם אותו לפייר, אז האתגר הזה יחכה לכם, אפשר לעשות, לפתור אותו מראש. תחשבו על ארכיטקטורה, יש כמה ארכיטקטורות שונות להטמעת פייר, ויש קשת ביניהם, ותשתדלו לא לעשות יותר אינטגרציות שאי אפשר לעשות להם ריוז אחר כך, תנסו באמת למצוא דרך לעשות אינטגרציות סטנדרטיות, ובעלות יכולת הרחבה, וכמובן יש קורסים, סרטיפיקציות, כדאי מאוד שהצוות שממונה על פייר אצלכם ירחיב את הידיעה שלו כמה שיותר עמוק. אז key takeaways, תכננו את אסטרטגיית הדאטה שלכם, תזכרו שאנחנו באמצע disruption, שיבוש של השוק, וכדאי להיות שם אחרת סיכוי גבוה שלא נתקיים יותר. תתייחסו לפייר כאקסלרטור במסע שלכם להיות דאטה דריבן, ותזכרו שאינטר-אופרביליות מאפשרת העברה של נתונים ופעילות הדדית, גם בין ספקי שירותים רפואיים וגם בין מטופלים, ובסופו של דבר זה מה שיאפשר את הרצף הטיפולי המלא, ואת המעורבות הגבוהה יותר של המטופלים בטיפול בהם, וישחרר הרבה הרבה חסמים שקיימים היום. אז תודה רבה. תודה רבה, דניאל. יש מספר שאלות שאלו בצ'אט, השאלות בעיקר נוגעות למידע חסוי ולהבטחת המידע והפרטיות, עם דגש גם ל-GDPR. כן. אז כמו שהוזכר קודם, פייר הוא גם נכנס לרגולציה בארצות הברית, ולכן כל נושאים שנוגעים להבטחת מידע ופרטיות, הם נמצאים בפוקוס מאוד מאוד מרוכז של ממשלת ארצות הברית וכל הגופים שמעורבים בזה. יש פרוטוקול שנקרא Smart on Fire, שמטפל בכל שכבת ההזדהות, הקונסנט, ההסכמה לשיתוף מידע, ולמעשה הדברים האלה ממנפים, פייר בסך הכל ממנף, פתרונות להבטחת מידע שהם כבר קיימים, והוא תמיד מאמץ את הפתרון הכי הכי מתקדם. זאת אומרת, למי שמבין קצת בהבטחת מידע, אז יש את פרוטוקול OAuth 2, ופייר מתבסס עליו לצורך הבטחת מידע ופרטיות. בנוסף לזה, כל הרגולציות שקשורות לפרטיות, הן למעשה מתחברות לפייר, הן לוקחות את פייר בחשבון, ותמיד אפשר לראות מה הדרך הנכונה, by the book, לעשות פייר מאובטח, וזה באמת נושא מאוד מאוד חשוב, יש הרבה מאמרים על זה, זה אחד הנושאים הכי חמים, חשוב לשים על זה דגש, רק לזכור, זה לא שונה בהרבה מהבטחת מידע באופן כללי. זאת אומרת, פייר לא הכניס פה איזשהו אתגר חדש לנושא הבטחת המידע, הוא פשוט אולי צריך לזכור שבגלל שפייר מעודד קלות של אינטגרציה, אז אולי קשת הסיכונים התרחבה, וצריך הרבה יותר לשים פוקוס על הבטחת מידע, שאולי קודם פחות, כאילו רשינו לעצמנו לא לזלזל בזה, אבל פחות להשקיע בזה משאבים. אני חושב שכן פייר אומר לשים על זה הרבה יותר פוקוס,
אבל הפתרונות קיימים והם סטנדרטיים, והקהילה כולה תומכת בכל מי שרוצה לממש פייר מאובטח כמו שצריך. טוב, יפה מאוד. דניאל, אנשים פה מגיבים, ואפשר היה לצפות גם מראש, ההרצאה מדהימה, למדנו המון.